בשם מועדון החמש, ואני בטוח בשם התושבים של ערד, אנחנו מודים ומעריכים מאוד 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 את שיתוף הפעולה שהיה עם מועדון החמש ובעיקר עם המיצור. שהמיצור חבריה הוא המשוגע לדבר, ואנחנו פה לטובת תושבי העיר, גם היום וגם אחר. ראשית, זו אהבה מלידה, מה שנקרא. אני אספן, כידוע לך, ואני חבר במועדון, וזה סוג של הובי שאנשים אוהבים. לי יש 7 מכוניות במצב נסיעה, כלומר כשאני עושה להם טסט ואז הם מוכנים לנסיעה. לא כולם באיכות ברמה הגבוהה ביותר, אבל בגלל האהבה הגדולה למכוניות אני לא יכול להיפרד מהם, ויש מקום לעשות את זה ולהעלות את ערד על המפה בתחום הזה. ואני חבר מועדון החמש, בעל רכב סוסיתא עם תוצרת כחול לבן, ישראלי. עם הגדולים אחריי לצרכנים וזו הייתה סוסיתא של האבא שלה, שהוא עבד איתה. סוסיתא של סבא מתתיהו. אוקיי. שהוא עבד איתה ופרנס אותנו בכבוד. אנחנו חיים. אמת, אמת. זה היסטוריה. ערד מקסימה, ואני זוכר את ערד לשנות ה-50 וה-60, ואני עכשיו באתי... ואז אנחנו מודל 2000. יפה, פיתחו את ערד, באמת יפה, וכל הכבוד לכם, ותהנו בעיר שלכם.